למנהלים ישנה אפשרות לנהל את הנתונים ששמורים במסד הנתונים. ניתן לעשות זאת באמצעות מסך ניהול נתונים. נלחץ על התפריט בסרגל העליון ונבחר באפשרות הראשונה, ניהול נתונים. במסך הנפתח נוכל לבחור את הנתונים שברצוננו לנהל. מקומות מפגש אפשריים עבור שיחות היכרות, ערים בתוכנית, נושאי שיחה עבור המתנדבים. זהירות, בתור מנהלים אנו מעניקים לכם גישה לניהול מסד הנתונים של התוכנית. למחיקת פריט מידע יש השלכות על התוכנית כולה, לכן נהגו בזהירות. נבחר את סוג הנתון ונלחץ עליו. בלחיצה על עריכת מקומות מפגש, תועברו לחלון בו ניתן לראות את כל מקומות המפגש בתוכנית, ומעליהם שורה ריקה שבה תוכלו להוסיף מקום מפגש חדש לפי התבנית הנדרשת, שם המקום, פסיק, כתובת המקום. שימו לב שאתם אכן משתמשים בתבנית זו, אחרת המידע לא יישמר ותקבלו הודעת שגיאה על כך. מקומות המפגש הללו מעתה יוצאו עבור מנהלים ומתנדבים בבואם לתאם פגישת היכרות. על מנת למחוק מקום מפגש, פשוט בצעו תנועת החלקה ימינה או שמאלה. נדגיש שוב, פריט המידע יימחק לצמיתות מהאפליקציה. בלחיצה על עריכת ערים בתוכנית, תוכלו לראות את כל הערים הפעילות בתוכנית. בדומה למסך הקודם, תוכלו להוסיף עיר חדשה לתוכנית בתבנית הנדרשת, שם העיר בעברית, פסיק, שם העיר באנגלית, וגם כאן תוכלו למחוק עיר בתנועת החלקה כלילה, אך היזהרו מאוד, בעת מחיקת עיר מהתוכנית, יימחקו כל פרטי המידע שייכים לאותה עיר, כל המתנדבים באותה עיר, כל המועמדים, הקשישים, הדיווחים ועוד. את רשימת הערים הזו רואים מועמדי התוכנית בעת ההרשמה לתוכנית, וכן על סמך רשימה זו מתבצעת הצגת המידע למנהלים בתוכנית. שוב, נא לנקוט משנה זהירות בבואכם לתפעל את ניהול המידע בתוכנית. בלחיצה על עריכת נושאי שיחה, תוכלו בצורה נוחה מאוד לפי קטגוריה להוסיף נושאי שיחה חדשים על מנת להקל על הפקחים בשבירת הקרח בביקוריהם אצל הקשישים.